Bakacie. Chodź, ma chowaj. Ale ja poba. Andrzej. Go, Abel Zoom, wait a reflex? Ken jest. Ona ma, a nie chce odchodzić. Ken jest. Ken jest. לא שמתי לב אני. איך יא בלחות? יש לך שם עוד אחד. שיצא? שיהיה גבר מספיק. שורט נראה לי. אחד הלך מידל. בום נפלה מידל בי. בום נפלה. אחד שורט. בום נפלה מידל בי. וואי, זה... אני בא. שון. אני איתך. זה שאף אחד לא הגיב לבום נפלה מידל בי, מאפון. רציתי ללכת לשם אבל... זה האחרון ואני חושבת שראיתי בתים. בסדר, הוא יהיה בסדר, שנה הבאה. נייס, נייס.